שלום רב לכם. היום אנחנו נלמד איך מכינים פצצות סירחון. דבר ראשון, בקבוק גדול, לוקחים בו, שמים בו קצת מים. נתחיל עם היין. יין, מכניסים קצת. בשביל שזה יהיה ממש מסריח, לקח שום בתוך שקית עם פטיש שניצלים, נדפוק קצת וקודם כל נוציא את האוויר, נמעך את זה. אתם רואים אותו? עם החצי של הפצצים האלה. שקט כבר. עכשיו נמלא בזה קצת מים וזה יוכל לצאת בקלות. צריכים עכשיו מים, הבנתם? ביי. סתם, עדיין אין מים. עכשיו בואו נרד שזה לא ילכלך. לרדת עם המצלמה. הנה. קירבתי. דוחזת. נגעתי בזה! איך עכשיו זה טפטף עליי? מה? שום? ככה יוצא שום עם יין של אבא שלנו. תדעם. עכשיו המצלמת שלנו תלך להביא לנו חלב. קדימה. לפני שאני מקיא. בינתיים נשים מרכיב. תבלין ממונדיצ'י. אתם רואים? הוא שם עכשיו פלפל. אתם רואים? חלב, שזה יהיה ממש מסריח בעוד שבוע בערך. אפשר להוסיף לזה מלח רגיל. עכשיו גם המתנדבת תביא לנו כפית בשביל לשים עוד. סבון כלים. כך. לוקחים כפית רגילה קטנה, לוקחים מלח בטעם לימון, מאוד מסריח אפשר להגיד. לוקחים את הכפית, וחובה לעשות את זה בחוץ שלא יתלכלך. טוב, עכשיו נשים את זה בחוץ שזה יתייבש. עכשיו נעבור לתבלינים המסריחים יותר. נתחיל עם פלפל לבן.
איפה שום? פלפל לבן רגיל בבקבוק. שום כבישי, אותו דבר בקופסה מגעיל ביותר. כמון טחון רגיל בקופסה כמובן. לגריל עוף בקופסה רגיל. למי שאין, זה מאוד מסריח בריח חזק. אוי, אלוהים ישמור. מה? מסריח בטירוף. זה מאוד. פפריקה מתוקה. יואו, זה ריח. אלוהים ישמור. לא שמת סבון. שמתי. פלפל שחור רגיל. שום סבב מזה. אוי ואבוי, זה חמוד. שמנו. זה אתה? פלפל שחור גרוס גס. אוי. טימין הררי. כן, רואים את זה כאן. בוא נראה. מה לך שמים? ניקח את העגבניות שתי קטנות בקיצור. ביחד עם הפטיש והבקבוק. אתם צופים במשהו לא כזה טוב. שירי פה את זה בפנים, אל תדאגו, אפשר להוריד. מועכים את זה. כזה דבר שזה יהיה. עכשיו תשימו את הכל בתוך הבקבוק. רואים? בגואל. למה לא שמנו כפפות? מאיפה לי? שיצא כבר. איי! מה? שוב, שקית שלנו עפה. זה מה להכיר? זה קשה מאוד להכניס. וזה גם מאוד מסריח. אני יכולה לציין. קפץ עליי. איך, כוסאמה. העגבניות קפצו עלינו. אל תדאגו, זה יורד. זה יורד בסדר? לוקחים את הבקבוק חזרה. בטח נהיה המקום הראשון באצטדיון.
אפשר לראות שהבקבוק מלוכלך מלמעלה. אפשר לסדר את זה במים. ניקח את הכל לתוך המים. משתפים את זה לאט. כזה להכניס בזה עוד מים. לא. יש קצב בגלל הסבון. כפי שזכרתם, צריכים גם לשים סבון. את הפקק לוקחים, ואז זה ייראה מדהים. סוגרים ומעמידים את זה לייבוש ליד כולם. לא, תראי לכולם. אתם רואים, אנחנו עשינו כמה פצצות.